לאחר הפסקה לצורך פגרת הפסח, התחדשו הדיונים במשפט נתניהו. היום החל החלק השני בעדותו של עד המדינה שלמה פילבר, החקירה הנגדית, אותה מנהלים הסנגורים. מי שהחל לחקור את פילבר הוא עורך הדין ז'ק חן, סנגורם של בני הזוג אלוביץ'. מכתב האישום נאמר כי נתניהו הנחה את פילבר למתן את עליית המחירים במסגרת רפורמת השוק הסיטונאי, ובכך היטיב עם בזק. פילבר התייחס היום לדברים. פילבר, לא פתחתי מחדש את עניין המחירים ולא ניסיתי לשנות את התקנות בעניין. ברפורמת ההדדיות לא הסכמתי לשום שינוי מול בזק. בהמשך, חן ניסה להוכיח כי פילבר נפגש עם הלוביסט של חברת בזק, אלי כמיר, עוד בטרם מונה לתפקיד מנכ״ל משרד התקשורת, וממילא לפני פגישת ההנחיה עם נתניהו, וכאשר הדבר עלה במהלך האימות בין השניים, החוקרים התעלמו מכך. לאחר מכן חן הציג מספר רב של מסמכים והליכים בירוקרטיים, מהם הוא מבקש להוכיח כי הליך אישור מיזוג בזק יס החל עוד בטרם פילבר נכנס לתפקידו, כך שהדבר אינו קשור לשיחה כזו או אחרת בין נתניהו ופילבר. חן הטיח בפילבר, היה פה הליך שנע בלעדיך, אתה הוספת את שלך. כינוס מועצת הכבלים והלוויין בוצע על ידך לפני הפגישה שלך עם נתניהו. פילבר אישר את הדברים. בהמשך פילבר התייחס לכך שביצע פגישות בארבע עיניים וטען כי לא היה מדובר בציר חשאי מול חברת בזק. פילבר, בחקירות הציגו לי את הפגישות שקיימתי בארבע עיניים כציר חשאי. אני לא ראיתי את זה בצורה הזאת, אלא כהתנהלות שנועדה לייצר אמון גבוה מול בני שיחי. הבאתי כדוגמאות מובהקות את פרטנר ואות, אבל זה לא עניין את החוקרים. אמרו לי שזו הפרת אמונים, ואין לי לשרוף 3 מיליון שקלים ושנתיים מהחיים שלי על הדבר הזה. הנקודה החשובה ביום הזה הייתה כי הסנגור ז'ק חן הצליח לערער את מהימנות עדותו הראשית של שלמה פילבר, בטענה כי החוקרים בנו אצלו תודעה שגויה כאשר הציגו לו מסמכים חלקיים בלבד. בנוגע לחלק מהדברים, פילבר אף הודה. הזיכרון שלי את הדברים לא היה מדויק. כך, היום הראשון בחקירה הנגדית של שלמה פילבר מסתיים, ולדברי הסנגורים, זו רק ההתחלה.